לכולם. שנייה אחת, אנחנו רוצים לומר לכם כמה מילים קטנות, ואז אנחנו נמשיך בערב. נטלי ואיתי, בואו אלינו גם בבקשה. אוקיי. שלום אורחים, שלום חברים, כיף שהגעתם, מקווה שאתם נהנים. הגיע הזמן להתבגר, לחזור בר מצווה ולהראות כמה שאני יכול להיות משורר. אני יכול לקחת אחריות, יכול לנהוג בזהירות, יכול להבין דבר מתוך דבר ולהיות לכולם חבר נהדר. אני יכול לסייע לאחריי, יכול לבחור את צעדיי, יכול לשמוע ולהקשיב ועל שטויות פחות לריב. עוד ארוכה הרשימה, יש הרבה מה לעשות, רק אומר בקצרה. אני רוצה להודות להוריי שגידלו אותי כפי שאני, לאחי ולאחותי שמכניסים קצת פלפל חריף לחיי. איזה זה שאני קצת תימנית. אני מאחל לכולנו שנים של אושר ושמחה, שנים של כיף ואהבה. אני מקווה שהבנתם שמשורר אני לא אהיה, אבל בסך הכל היה די מענה. אז משפט אחרון ודי, נדע בבר מצווה של איתי. תומר שנייה, עצירה מתודית.